חרב הבית. והגאולה התמהמהה ולא באה. וישבו חכמים ביבנה, בחצרו של רבן גמליאל, אשר היה כנשיא על ישראל, ודנו. החורבן נראה כי ימוטט את העם, ולא ידעו מאין יעזור העם כוח לעמוד בפני השעה הקשה. ואמר רבן גמליאל, גאולה תבוא, עוד בימי חיינו תבוא, ועד שתבוא נרכין ראש, נמשיך כתמול שלשום, ובאין זבח נלמד את הלכות פסח עד אשר תגיע השעה. ומה אם לא תבוא? היא תבוא, בימינו היא תבוא. ואם לא תבוא בימינו? תבוא, חייבת היא לבוא. הקדוש ברוך הוא לא יזנח את עמו. תבוא בימינו, חייבת היא לבוא. ובבל הייתה 70 שנה, ויעברו 70 שנה ויבנה בית. אל תמהר את הקץ. הקדוש ברוך הוא שהעלה את רומי, והוא שיוריד אותה בשעתו. וכגודל הציפיות, כך תהיה האכזבה. ואם יעברו 70 שנה ולא יבנה הבית, איך לא נעמוד מול שוקת שבורה? אם כך קטני אמונה אתם, גאולה תבוא, והנה שריקת הציפור מלמדת, ויבשת הרוח גם כן. ועד אז נמשיך. בדברים אלו פרש רבן גמליאל מחבריו, והם, שלא ידעו מה לעשות, פנו לביתו של רבי עקיבא. אל רבי עקיבא הגיעו משרתים דומים, ורבי עקיבא, שראה אותם מתקרבים, יצא עליהם שמחה ושאל, מדוע אתם עצובים? וענו החכמים, מי החכמים? כי פסח והבית חרב, ואין זבח, ומה נעשה? ענה להם, ולא תבוא הגאולה? החזירו לו, ומתי תבוא? ענה להם, כשתבוא שעה כושר נקום ונגאל מעצמנו. ומאין יהיו הכוחות? קראו אליו בבכי, וישב וסיפר להם ביציאת מצרים. פעם, לפני הרבה שנים, תחשבו על מספר, תכפילו אותו ב8 וכפול 100. זה אולי ההתחלה של הסוף. אז... כן, אז הוא סיפר להם, כי גם יתארך הלילה וגם נפחד, כי לא יהיה מחר ולא תזרח השמש, יש תקווה. כל עוד יזכור העם את חירותו, יש תקווה. כל עוד יזכור שלא מהצדק הדברים, יש תקווה. ואם יזכור זאת, יקומו בכל דור אלו האוהבים חירות, אנחנו, וינסו לגאול את ישראל. מה זה? סליחה, דבר מספר. והגאולה התמהמהה, אבל שמר ישראל את זיכרון החירות בכל הגלויות בהם עבר, ובכל התלאות ובלילות החשוכים. וכשבאה השעה, גאל עצמו, וקומם בחורבן את ישראל. והנה גם אנו באנו לספר ביציאת